יממה של חילופי אש כבדים בג'נין, צהל תקף מאוויר חוליות טרור, לפחות 10 מחבלים חוסלו, יש כבר עדכון על 11 בדקות האחרונות, גם בשכם, פעילות מסיבית של כוחות נגד יעדי טרור, על יום של קרב בלב מעוזי הטרור ביהודה ושומרון, בכתבה של הלל ביטון רוזני. בשעות הלילה ועד הצהריים המאוחרות, גודשים את מחנה הפליטים ג'נין לפעילות משמעותית ועוצמתית, הגדולה ביותר מאז מבצע בית וגן, כשבכל הזמן הזה חיל האוויר משקיף מלמעלה וגם תוקף. שתי תקיפות מהאוויר, חוליה של 4 מחבלים שחוסלה, ועוד מבני טרור הותקפו, בשעה שהלוחמים קרובים מאוד לאזורים הללו. זיהינו שני מטענים, ממש בכניסה בדלת. מטענים מוכנים לשימוש נמצאו במבנה, ובנוסף מטעני נפץ שהותמנו מתחת לכבישים, הותרו והושמדו. מבחינת המספרים, 12 מחבלים מחוסלים, ועוד מספר דו ספרתי של מחבלים פצועים, חלקם באורח קשה. במהלך הפעילות נחשף פיר מתחת למבנה, ובתוכו נמצאו אמצעי לחימה ותחמושת רבה ששימשו את ארגוני הטרור באזור. שתי הפעילויות הסתיימו לאחר כ-12 שעות עצימות עם השורה התחתונה כל כך חשובה, אין נפגעים לכוחותינו. מזג האוויר החם בגזרת איו"ש לא דח. יחידת המסתערבים של משמר הגבול פרצה למחנה הפליטים בלטה בשכם. הלוחמים פעלו ללכידת מחבל מבוקש, כזה שבכוונתו לבצע פיגוע ממש בקרוב, ובמהלך הפעילות ירו ופגעו במחבלים שסיכנו את חייהם, אחד חוסל, מספר נוסף נפצעו. אין נפגעים לכוחותינו. גם כאן התוצאות מצוינות. המחבל נעצר, כלל הלוחמים שבו לבסיסם בשלום. בימים הקרובים הפעילות האינטנסיבית באיו"ש צפויה להימשך ואף להתעצם, ויממה לאחר כינוס קבינט המלחמה בפיקוד המרכז הדברים ברורים. אנחנו במלחמה גם באזור הזה.